ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי, קוראים לי בר הדדי ואני מאמנת אנשים להתמודדות עם חרדה ודיכאון. אם עדיין לא נרשמתם כמנוי לערוץ, לחצו עכשיו על הכפתור, יירשם כמנוי. והיום אני רוצה לדבר על מה זה פומו. אז קודם כל נסביר מה זה אומר. פומו זה קיצור של Fear of Missing Out, שבתרגום לעברית זה הפחד מלפספס. זו אחת הבעיות הכי מוכרות ונפוצות שכולנו מתמודדים איתן. אנחנו חיים בעולם של אפשרויות אינסופיות ואנחנו פוחדים לפספס דברים, וזה מונע מאיתנו לעשות בחירות, כי אנחנו פוחדים להתחרט עליהן או לפספס אפשרויות אחרות. ואז הפחד הזה הוא מה שמשאיר אותנו במקום. התופעה הזו גורמת לנו לא לעשות בחירות מודעות, כי אנחנו חוששים מההפסד, מלבחור בבחירה פחות טובה, מאולי לפספס הזדמנות, והפרדוקס הוא שבסופו של דבר אנחנו לא בוחרים כלום. מי שראה את הסרט The Social Dilemma ראה שהרשתות החברתיות ממש משתמשות בזה כדי למשוך אותנו להיות בתוך האפליקציות. כי כשאנחנו מקבלים התראה אז אנחנו נכנסים ישר לראות, כי אנחנו פוחדים לפספס משהו. ואז אנחנו מנוהלים על ידי החשש לפספס דברים, ולא מובילים את עצמנו באופן אקטיבי. אנחנו יכולים לראות את הפרדוקס הזה מתבטא לדוגמה באפליקציות הדייטינג. הרבה מהאנשים שנכנסים לאפליקציות היכרויות כמו טינדר, אוקיי קיופיד, ג'יי סווייפ וכו', באים במטרה להכיר, ובכל זאת הרוב המוחלט יוצא מאוד מאוכזב מהאפליקציות האלה. והסיבה היא הפרדוקס הזה, שאנחנו מצד אחד רוצים להכיר מישהו או מישהי, ומצד שני אנחנו פוחדים לפספס את שאר האפשרויות. אני מתחילה לדבר עם מישהו, ואז אני אומרת לעצמי שאני לא רוצה להפסיק לדבר עם אחרים, כי אולי אני אמצא מישהו חמוד יותר, חכם יותר, חתיך יותר וכו'. ואז גם אם אני יוצאת איתו לדייט, אז אני ממשיכה לעשות באפליקציה, כי אנחנו חוששים לפספס הזדמנויות אחרות, שהן אולי טובות יותר. אנחנו בעצם פוחדים לקחת בחירה, כי אנחנו חוששים שהיא תגרום לנו לפספס הזדמנות טובה יותר. זו תופעה מאוד נפוצה שיש אותה לכולנו, בעיקר לכל בני ה-20. וגיל 20 פלוס זה גיל שבו אנחנו צריכים לעשות הרבה בחירות משמעותיות, כמו בחירת לימודים או מעבר דירה או עבודה, ובדרך כלל אנחנו נדחה את הבחירה לרגע האחרון, לרגע שבו כבר החיים מחייבים אותנו לבחור ואי אפשר לחכות יותר. ואז אנחנו נעשה את הבחירה מתוך לחץ, ואנחנו עדיין נרגיש בלחץ עם הבחירה שלנו, כי יהיה לנו פחד שאולי עשינו בחירה לא נכונה, ואולי אנחנו מפספסים משהו. ואנחנו יצורים שאוהבים ודאות, ולכן אנחנו נחפש תשובות חד משמעיות. אבל אנחנו לעולם לא נקבל תשובה חד משמעית. בעולם שיש בו כל כך הרבה הזדמנויות שונות ומגוונות. בכל בחירה שאנחנו נעשה, אנחנו נרוויח ממנה משהו, ונפסיד בה משהו. אין בחירה שהיא מושלמת. יש משפט ידוע שאומרים, יש יפות ממני, יש חכמות ממני, אבל אין כמוני. וכמו שזו הייחודיות שלי, אז לכל בחירה שנעשה, יש את הייחודיות שלה. והדרך לשבור את הלופ של הפומו, זה דרך בחירות מודעות. כל פעם שאתם עומדים בצומת דרכים, תעשו לעצמכם סדר בראש. מה אתם מרוויחים ומה אתם מפסידים בכל אחת מהבחירות שלכם. ואז אתם תראו מה אתם מעדיפים להרוויח ולהפסיד. וזאת תהיה בחירה מודעת שתנטרל את הפחדים או החרטות אחרי. כי אתם עושים בחירה שאתם כבר יודעים מה אתם מפסידים בה. ובכל זאת אתם הולכים עם זה. בכל בחירה שתעשו יהיה משהו שתפסידו. אתם צריכים לבחור את מה שאתם מוכנים להפסיד. ברגע שתבינו שאתם הולכים להפסיד משהו בוודאות ואי אפשר להתחמק מזה, אז יהיה לכם יותר קל לקחת בחירות. וכדאי להתחיל לתרגל את זה כבר על דברים קטנים. אז בואו ניתן דוגמה. חברים שלא ראיתי הרבה זמן החליטו לארגן מפגש חברים. מצד שני, יש לי למחרת מבחן מאוד חשוב בסטטיסטיקה שלא סיימתי ללמוד אליו. אז בואו נתחיל עם הרווח וההפסד של המפגש חברים. אני ארוויח בזה שאראה את החברים שלי ואבלה איתם, וזה יכניס לי אנרגיות טובות, וכוחות מחודשים, זה יוסיף לחוויות שלי איתם ולקרבה, וזה ירענן אותי מכל העומס של הלימודים. ההפסד הוא שאני אולי לא אהיה לגמרי מוכנה למבחן מחר. אולי אהיה עייפה מחר במבחן. יכול להיות שאכשל וצריך לגשת למועד ב'. יכול להיות שאקבל ציון נמוך. עכשיו בואו נעבור לרווח ולהפסד של הלמידה למבחן.
אז אני ארוויח שאני אשקיע את המקסימום שלי בלמידה למבחן הזה, הציון שאני אקבל זה הציון הכי גבוה שיכולתי להוציא מהלמידה שלי, אני אלך לישון מוקדם ואקום רעננה למבחן, ואני אשקיע את כל האנרגיה, ריכוז ומשאבים שלי במבחן הזה שייתן לי את הציון הכי גבוה שאני יכולה להוציא מהמבחן הזה. ההפסד שלי כנראה יהיה שאפספס את ההזדמנות לראות את החברים שלי, שלא הייתי הרבה זמן, ואני לא יודעת מתי תהיה לי הזדמנות נוספת. אני אפספס את החוויה הזו איתם, שכנראה הם יחלקו ביניהם, ואני לא אהיה חלק ממנה. יכול להיות שהחברים שלי יכעסו עליי, או יתאכזבו ממני, שלא באתי. חשוב לדעת שאין תשובה נכונה ולא נכונה. כל אחד עושה את הבחירה שלו בהתאם למה שמתאים לו. יש כאלה שיבחרו ללכת להיפגש עם חברים ויהיו מוכנים לקחת את ההפסד של הציון הנמוך במבחן, ויש כאלה שיבחרו להישאר בבית, ללמוד, ויהיו מוכנים לקחת את ההפסד של בילוי עם חברים שהם לא ראו הרבה זמן. העניין בתרגיל הזה זה המודעות שלנו ברווח ובהפסד של כל בחירה. מה שיאפשר לנו לעשות בחירות מתוך ודאות והחלטיות. אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם להיות קצת יותר מודעים לדברים שמפריעים לכם לעשות החלטות. ואם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק. ואני מזמינה אתכם ללחוץ להירשם כמנוי לערוץ שלי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!